ובתחנת הרדיו האהובה עליי, היא רדיו קיסקיס איטליה. אוקיי. איפה היא משודרת? איפה? בנאפולי. אוקיי. שם. והיא משודרת רק מוזיקה איטלקית, הרבה מאוד ספורט, יש שם חדשות ועוד. וצוקרו, פתאום זה, חד... זה לא שיר כל כך חדש שלא שמעתי את זה, אמרתי, וואו, בואנה, זה נשמע כאילו קצב טוב. אמרנו, בואו ניקח, בוא ניקח, נעבוד על העריכה. וזה מה שיצא, צוקרו, ספיריטון אל בויו. Uh, הרוח או הנפש בחושך, אבל זה דווקא מאוד משהו חיובי, שמוציא אותנו אל האור. והנה, לעונה חדשה. עונה חדשה, עונת 24-25 בסריה בליגה האיטלקית. אז אנחנו רדיו אזורי, למי שמצטרף אלינו העונה, פודקאסט האיטלקי של ערוץ הספורט של ישראל, אסף וקרמן, דניאל מקדאוול. אז ברוכים הבאים וברוכים הנמצאים לכל הקהל הנפלא, האוהב, האהוב והמחבק והמחובק שלנו uh, כאן בפודקאסט. פותחים עונה חדשה, עונה, אם אני לא טועה, רביעית ש... כבר, רביעית, כן, אנחנו, אנחנו לא... באמצע, כאילו שלישית וחצי, נכון. נקרא לזה רביעית, נעגל למעלה. כן, אז עונה רביעית שלנו בפודקאסט, באמת כיף, כיף גדול, ועונה נהדרת, גדולה, אולי מפתיעה, מצפה לנו בליגה האיטלקית, אז אנחנו נעבור על כל מה שקרה בקיץ, מה שעומד לקרות ממש גם בקרוב, שזה עוד מעט מחזור הפתיחה, אבל לפני כן, לאקרמן, ספר לי בקצרה קצת על ה... קיץ שעבר עליך, נראה לי שיש לך מה לספר. <laughs> קיץ? היה פה, ראיתי אולפן רק. היינו עכשיו, אנחנו כמה, שבועיים וחצי של אולימפיאדה, עברנו כאן בערוץ הספורט. כמות שידורים חולנית, ואגב, ברמה האיטלקית הרי, זו הייתה האולימפיאדה הכי טובה בתולדות איטליה. וואלה. הכי טובה שלהם. בטוקיו הייתה הכי טובה, והם הצליחו לעלות על, על זה. נשמע כמו ישראל. האמת שכן, לגמרי, שיפור מדהים ברמת המדליות שלהם, היו כמה הפתעות, אותה בגלישה, אם אתה זוכר, ששרון קנטור לקחה שם מדליית זהב שהיא שהצליחה לעקוף את כולן, ועוד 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 ועוד, נבחרת איטליה בכדורעף, זכתה במדליית זהב, יצא לי לשדר זהב שלה אפילו בסייף. כן, <laughs> היה כיף, הייתה חוויה מטורפת, צרחות בא, באולפן. איך, איך משדרים ענפים כאלה? איך אתה לומד לסייף, לקליעה? יצא קליעה, לשדר סייף באולימפיאדה קודמת, איזה שידור אחד, אז קצת נשאר משהו, אתה יודע, עוד נכנס, יש מאוד מאוד, בוא, אנחנו לא אנשים, אנחנו לא באמת גאונים כל כך גדולים. לא נכנסים ליוטיוב, רושמים, פנס החוקים של סייף, הוא מלמד אותך את הבסיס. אתה קורא עוד קצת בשביל חוקים נוספים טיפה, רואה איזה וידאו של גמר פעם קודמת באולימפיאדה? והנה, אתה יכול לעשות... תשמע, בסופו של דבר שדר טוב, לא יגיד מה שהוא לא יודע, הוא יגיד מה שהוא יודע. זה ככה, אני רואה את זה. יפה. זה... ואת קורס השדרות המלא אנחנו yeah, מוכרים yeah. ב-5,000... אגב, ובאותו גמר ששידרתי על מדלת הזהב, זה הדקר, נבחרת איטליה פגשה את נבחרת צרפת. Hmm. היה שוויון בתום הזמן החוקי, שוויון, ואז אתה הולכים להערכה, שרק מה שנקרא מספיק דקירה אחת כדי לנצח. ואיטליה ניצחה ואני צועק באולפן, צורח. ונהנה מהדבר הזה. תחווה, כיף. יפה. אה, טוב, אז בואו, לפני שאנחנו נכנסים ככה לעומק הקורה, ונעבור על כל הקבוצות הגדולות, ונעבור, אה, כמובן שאלות שלכם, הקהל, ש, שבלי עין הרע לא חסכתם, אז אנחנו ננסה למצוא את, ה, את המדויקות שמביניהן, אבל לפני שנעבור רגע לעומק, אני רוצה להסתכל רגע בריאה יותר כללית על כל חלון העברות הזה, על הקיץ הזה mm -hmm. בליגה האיטלקית. אז קודם כל, ככה בהשוואה לליגות אחרות, איפה הליגה האיטלקית עומדת ביחס לפרמייר ליגה. כן, אז מבחינת הכנסות, הליגה האיטלקית, זאת אומרת, מבחינת מכירות, עד כה, נכון ל-14 לא, באוגוסט, הליגה האיטלקית מכרה שחקנים ב-541.7 מיליון יורו, שזו בעצם הליגה השנייה בגודלה מבחינת מכירות. בליגה האנגלית נמכרו יותר, זה הרבה יותר אפילו, 1.17 מיליארד ביורו. אבל זה כמעט כמו כל... אבל פעם. זה גם מתאזן אה, בהוצאות, כן? הליגה האיטלקית היא גם שנייה בהוצאות. 683 מיליון יורו על שחקני רכש בליגה האיטלקית, הרבה מאוד. אה, גם כן, השנייה בגודלה. שנייה, רק לפרמייר ליג עם, מיליאר, עם מיליארד וחצי יורו. זה דווקא חדשות יחסית טובות ולא טובות. אל, למה? הטובות הן זה שיש כסף לבזבז באיטליה. נכון. הלא טובות שכנראה זה לא על שחקנים איטלקים. נכון, נכון. זה הנושא שכבר דנו ו ודשנו בו. קצת מבחינת מה שקורה בתוך הליגה, מה הקבוצות מוציאות וזה. האם אתה רוצה לנחש אקרמן? כן. קודם כל זה ממש מתחלק כמעט חצי חצי בליגה. אוקיי. יש תשע קבוצות בליגה האיטלקית בקיץ הזה שהן רווחיות. כן. רווחיות, זאת אומרת מוכרות יותר ממה שהן אה, אה, רוכשות, ואחד עשר שהן אה, מפסידות. יש אחת מבין התשע האלו, שהיא מה שנקרא, נקרא חלק מהגדולות. מי? זאת אומרת מורווחת? מורווחת בחלון הזה, מורווח. יש רק אחת מתוך כל הגדולות. מי היא? מורווחת יותר מ... אה, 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 אה. מי מכרה בכלל גם שחקנים ברמת כסף יחסית גדול? אטלנטה עומדת לעשות את זה עם טון קופ, מיינרס, אבל אני לא יודע חושב שאולי זה איב? לא לא נראה לי שזה איב, כי היא לא מכרה באמת לא. משהו. לא, לא, יובה? ו. יו יובה ברווח של מיליון וחצי אור. גדול. בחלון הזה. אז uh, היא היחידה מבין הגדולות. אבל עוד מעט זה התאזן, חזרה למינוס, כן? קבוצה, כן, נכון. עוד מעט. אבל בינתיים, אמרתי, נכון ל-14 okay. באוגוסט. נכון, עוד מעט אנחנו נדבר על יובה ויש הרבה, הרבה שחקנים בקנה שם. נפ... נפצח אותה עוד מעט. ננסה להבין אם אנחנו מצליחים לפצח את יובי. ו... לא נראה לי שעוד אף אחד מצליח. וזה אולי יהיה לך קל? מי הקבוצה הכי מרוויחה בחלון הזה? מרוויחה בחלון מרוויחה. הזה? Ee, בולוניה? נכון. دה... רווח של 49 מיליון יורו, רווח. Yeah. אני מכרה בכמעט 100 מיליון בקיץ. זירקזי -Zi, -Zi, מכרה ועוד ועוד ועוד, כן. אז קיץ גדול, גדול בולוניה. ובכלל ליגה איטלקית אנחנו רואים מספרים מאוד מאוד יפים. רוצה עוד מספר? כן. חילופי מאמנים, היה מטורף בקיץ הזה. מתוך 20 קבוצות, 14 קבוצות וואו. החליפו מאמן. כולל כמה מהגדולות ביותר. ברור, הרבה גדולות, מה זאת אומרת? אני גם מחשיב את קומו בתוך ה-14 האלה, כי קומו היה מאמן אחר, בסס פאברגס עבר לקווים באופן רשמי. אני אתן לך את השש קבוצות שלא החליפו מאמן. אינטר, אטלנטה, גנוע, רומא, ונציה ופרמה. זהו. כל השאר יחליפו מאמן. באמת, בגדולות ביותר גם כן. יפה. אה, מהי ההעברה הכי גדולה של הקיץ באיטליה? בתוך איטליה? בתוך איטליה, כאילו, כן, ש... אז למה גם רכישה, גם מכירה, לא משנה. העברה הכי גדולה... או לאיטליה או מאיטליה. באלסנדרו בונג'ורנה? לא. מי? זה מקום רביעי בונג'ורנה. וואלה, תן לי. מקום ראשון דאגלס לואיז ליובנטוס. אה, אוקיי. נכון. וחצי מיליון יורו. אז אני חשבתי שוב, חשבתי על בתוך הליגה, אוקיי. לא, לא. אז דאגלס לואיז ליובן. מקום שני ריקרדו קלפיורי שעזב לארסנל, מקום שלישי זירקזי, גם כן בולוניה ליונייטד, אחרי זה אמרנו בונג'ורנו. אז זהו, אבל צדקתי בתוך הליגה עצמה כן. ובעיניי הכי מפתיע זה מה שבמקום החמישי זה רומא שהוציאה 35 מיליון יורו על דוב ביק, שזה רכש מאוד מטוב, על הכל נדבר. בקיצור, בוא נכנס לעניינים. בוא נתחיל, קודם כל עם תודה להרדיו. תודה להרדיו. הרדיו ש... נציין את זה שאנחנו אוהבים, אנחנו אוהבים, זה חלק מהכיף שלנו. מפיק העל של מפיק פה, הפרוקסט של ערוץ הספורט. מפיק העל והאיש הכי מושמץ ברדיו אזורי. כן. אבל... אבל כל מילה בסלע. לא, הכל מגובה בנתונים ובעובדות, זה, הכל מוצדק. אבל הרדיו שלנו היה צריך להיות היום באיטליה. איי, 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 עם בת הזוג הנהדרת שלו. והטיסה שלו בוטלה, ולכן אנחנו שולחים לך חיבוק. האמת חיבוק. אבל לפחות בחרת באיטליה, סימן שלפחות אנחנו עושים משהו טוב. <laughs> טוב, אז בוא נתחיל עם אינטר, אני חושב שהכי הכי ראוי. כן. האלופה אה, שלנו, הקבוצה אה, ו... שאתה אוהב. מאוד. אז, מאוד אוהב לשנוא. כן, אז בוא נדבר רגע, לפני שאנחנו רוזים, בוא נעבור רגע מי הגיע לאינטר. שחקנים בולטים שעזבו, הרבה עזבו אבל בואו נדבר על הבולטים מבחינת שחקנים בולטים שהגיעו אז מומשה אופציה על פרטזי אגב, שזה 29 מיליון יורו, זה לא נחשב הגיע, אבל מומשה. יש הרבה זרעות כאלה שהכסף שולם רק עכשיו, וכבר... גם קרלוס אוגוסטו, אבל מה שמרשים באינטר בקיץ הזה, שהכל נסגר מאוד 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 מוקדם, כמעט הכל, יש עוד כמה דברים שצריכים להגיע, אבל הבסיס המשמעותי נסגר מהר, זה גם ז'וזפ מרטינז, השוער שהגיע מגנוע ב-13.5 מיליון יורו, ז'לינסקי מנפולי, מאדי טרמי, מפורטו, וזהו, זה, זה בגדול הבסיס. הם לא צריכים כל כך הרבה לא? לעשות יותר מדי שינויים. מה שכן, אינטר מחפשת אולי איזשהו שחקן להגנה, זה, זה יכול להיות שעוד יקרה אצל אינטר, זה שלפחות מה שסימון אינזאגי מדבר עליו. אה, יש תיאגו רומנו, ארגנטיני, שאמור לבוא מפנת הנייקוס, אמור לבוא בדיקות רפואיות, אמרת את פיוטר ז'נינסקי ומדי טרמי, אגב, מדי טרמי? מאוד הרשים במשחקי חלוץ, מדובר בחלוץ. מאוד, מאוד, ממש, הרשים, נראה בולט, היה טוב. וכמובן לאוטרו מרטינז של לפני יומיים, מאריך חוזה עד 2029, כבר הרבה שנים, כבר כבר שש שנים הרי נמצא באינטר, אז יש שם באמת הרבה מאוד שנים השחקן שלה, הקפטן שלה. תראה, אינטר אין הרבה מה לתקן, זה, זה עובד, אז, אז לאן תיקח את זה? וגם, וגם כבר עכשיו היא פייבוריטית מאוד לקחת את האליפות. פעם נוספת. אני חושב שאינטר כן צריכה לעשות את ש... הקפיצת ליג... ליגת אלופות. היא הייתה בגמר לפני שנתיים, זה נכון. אבל צריכה עוד להיות דומיננטית שם, וליגת אלופות השנה היא אחרת, היא שונה. השאלה היא האם... כל מה שאינטר צריכה בשביל להיות דומיננטית זה לא לגעת יותר מדי ולתת לסגל הזה לרוץ עוד שנה פשוט. אני חושב ש... כל, כל... כי הסגל הזה, אני מזכיר לך, בעונה שעברה, ההייפ סביבו והדיבור סביבו היה שהיא יכולה לזכות בליגת האלופות. טוב, בסדר, המשחק משחקים... אחד מול אתלטיקו מדריד היא ניצחה, ואז היא הולכת לחצית אחת נוראית מול אתלטיקו מדריד. נכון. כי... היא בראשונה. אני לא פחות. חוזר בזה שאינטר הייתה יכולה לזכות בליגת האלופות בעונה שעברה. נכון שהיא לא פייבוריטית פשלה, פשלה בשמינית הגמר. תראה. ואני חושב שגם באינטר מבינים את זה, ולא עושים מהפכה גדולה. אגב, אני רק אעבור על העוזבים המרכזיים, כי עזבו הרבה לכל מיני, אבל בוא נגיד על השחקנים המעניינים. קודם כל, אין יותר מדי. זאת אומרת, שחקנים מרכזיים לא עזבו את הסגל של אינטר. לא, לא. אלכסי סנצ'ז עזב, קוודרדו עזב. שטפן אוסנסי שהלך, טוב, זהו, בסדר, זהו, אבל זה שחקנים די זניחים בסגל של אינטר. קרבוני, לא יודע, אין פה היה דיבורים לקראת סוף העונה שעברה אפילו על דנזל דאמפריץ, שיעזוב, שילך. ואז בסוף העונה, לקחו את האליפות ה-20, ואמר לא, לא רוצה, לא רוצה ללכת מפה, אני כאן, נשאר. ואתה רואה שיש חיבור טוב בתוך הקבוצה הזאת, הדברים עובדים, קשר נכון גם בין שחקנים צעירים למבוגרים יותר, וזה באמת עובד. תראה, סימון אנזאגי אולי עכשיו כן יצטרך לעשות איזשהו שינויים, כי אני חושב, שם שהזכרת אותו, דוד אפרטזי. הוא היה שחקן ספסל בעונה שעברה, נכנס ונתן הרבה גולים אחראים, נקרא לזה כך, ועשה הרבה מאוד שינוי כל פעם שנכנס. אבל דוד אפרטזי לא הגיע כדי להיות עוד עונה שחקן ספסל. אז אולי לא להתחיל לעשות את השינוי קצת עם מיקיטריאן, שהוא טיפה ירד יותר לספסל, ובפרטזי יקבל יותר דקות. זה למשל אחת המשימות של סימון אינזאגי. שאגב, אפרופו, עוד אחד שנשאר בעונה שעברה, עוד מהפכה שלא נעשתה, נכון. הוא בצדק, לא בתופסיד של בינטר. אגב, ידעת שדוד אפרט הפרטזי... היה מוש... הוא בן 24. Mm -hmm. כבר עבר ארבע השאלות? כן. אתה יודע את זה? כן. אני לא, לא הייתי מודע לזה. יש לא מעט שחקנים בתוך הליגה האיטלקית, צעירים, שעוברים כל יד שנה כמעט קבוצה. תקשיב, מה זה? אסקולי, אמפולי, מונזה ואינטר. כן. ארבע השאלות. נכון. אחלה פרטזי. ועוד שחקן, דיברנו עליו עכשיו, הסקאונטה של פשוטו, זה מאדי טרמי. הוא שחקן הרכב. יש לך את לאוטרו מרטינז ואת מרקוס טורם. אז מאדי טרמי, חלוץ, פורט, חלוץ פור... מפורטו, הגיע ב... עם פרופיל גבוה י לא בטוח שהוא ירכב. נכון. עכשיו אינטר גם מחפשת עוד שחקן להתקפה שלה. היא רוצה להיפטר מטוקו קוריאה. לא כך מצליחה, ודווקא קוריאה לאחרונה גם מראה יכולת טובה. היה דיבור על גודמונסון. אבל גם גודמונסון מביט על ההרכב של אינטר, ומסתכל, איפה אני נכנס פה? אין לו מקום. אז יכול להיות שזה גם ילך לפיורנטינה, וגם תכף נאמר איזה חצי מילה עליה. אינטר נראית... לא יודע אם להגיד לך טוב במשחקי האימון, באמת, משחקי האימון הם מחנה עוד בלי סגל. זה, מה לא, מה העניין, מה, כל. זה כל לא מעניין, זה לא מעניין. איפה ז'לינסקי נכנס? עומק, עומק. לא, עומק אחלה. רוצים ליגת אלופות? אני מהפוך, אני אומר שזה מצוין, מצוין, מצוין. כן, מצויין, כן. זה טוב מאוד. אינטר יש לה בקיץ הבא את אה, מונדיאל המועדונים. בדיוק, בדיוק. חושבים, חושבים על, על, על זה. צריך עומק, בטח. אני מאוד מבסוט מהסגל שלהם. כן, הוא השתפר הסגל שלהם עם ההגעה של השחקנים האלה לגמרי. זאת אומרת שאנחנו, אם אנחנו... בוא נעשה את זה, אתה יודע, זה גם מעניין לעשות את זה על כל קבוצה שנעבור אליה, האם הסגל, בסופו של דבר, האם הסגל השתפר או לא השתפר. השתפר. Okay. אז אינטר אנחנו יכולים מבין. להגיד שהשתפר כן. מהסיבה המאוד פשוטה, הוא לא השתנה והביאו שחקנים טובים. נכון. <laughs> זה, בוא, <laughs> הם מפשטים את זה. <laughs> טוב, בואו נעבור. <laughs> היינו מרחיבים עוד הרבה על אינטר, אני <laughs> מודה. ברור, ברור. אבל פשוט לא הרבה השתנה, אנחנו מכירים מאוד את הסגל, אנחנו מכירים את המאמן, אנחנו מכירים את הדרך, ואינטר נמצאת שמה, תהיה שמה, המשחק הראשון של האי פותחת העונה. אגב, זה יפה, אני לא זוכר שכל פעם האלופה פתחה את העונה, אז הנה היא פותחה העונה במשחק חוץ נגד גיהנוע אז אינטר סופר חזקה, ובאמת יהיה מסקרן לראות מה היריבות שלה, איך, איך הם יאתגרו אותה. אז נעבור מזו שתפתח את המחזור הראשון לזו שתסגור את המחזור הראשון, זה זו יובה שתארח את קומו, ויובה, אני חושב שהיא אולי הקבוצה המעניינת ביותר בקיץ הזה. יש סימן שאלה גדול של הקיץ הזה, כי היא עברה המון המון שינויים. מעבר למאמן שמביא דרך, שמביא צורת ניהול, אולי גם קצת טיפה חדשה של כל הסגל הזה, של שחקנים חדשים שנכנסים, של דרך חדשה, של הזזת שחקנים שהיו במרכאות בכירים, ופתאום זזים קצת הצידה. יובי, באמת משהו מאוד מאוד מסקרן, משחקי האימון שלה גם כן לא היו משהו, אבל שוב, משחקי אימון, ולא התרשמנו יותר מדי, מה שכן התרשמנו, לפחות כשזה היה שיתוף פעולה, אני מאוד אהבתי את דאגלס לואיז ואת קיפרן טוראם. מאוד מעניין. חזק מאוד. מאוד מעניין. ו... כשמסתכלים על יובנטוס בשנים האחרונות, זה מה שהיה חסר להם. אז רק אני אדגיש את השחקני הרכש של יו, ואמרנו, דאגלס טווי זה הרכש הכי גדול העונה בסריה, 51.5 מיליון יורו מאסטון וילה. צריך להגיד, זה שחקן שבאסטון וילה, אחת, הנבחרות, אחת הקבוצות הכי טובות באנגליה, אם אני לא טועה, עשו, עשו טופ 4 עונה שעברה, נכון? עשו טופ 4, או, או כן, עשו עונה גדולה מאוד עם עונה אמרי. Uh, הוא היה בורג מרכזי מאוד. ענק. באסטון וילה, אחד השחקנים הכי חשובים בקבוצה הזו, וזה רכש מצוין של יובנטוס. Uh, כפרנטורם, uh, חואן קבל uh, מישל די, די גרגוריו, שהגיע ממונזה. Uh, וזהו, אלו שחקני רכש בינתיים, הרשמיים. יש עוד uh, כמה שצריכים להגיע, אנחנו תכף נעבור עליהם. שמות בעיניי מאוד מעניינים. Uh, מבחינת העוזבים, uh, מתי אזולה? שזה מעניין. כן. המעבר של דף אותי אני חייב להגיד. 25.5 מיליון יורו לרומא. כשנדבר על רומא נרחיב עליו. דין הויסן, אפרופו רומא, אז הוא חזר ליובה מהשאלה, ונמכר לבורנמות, סמואל אילינג ג'וניור, נמכר לאסטון וילה, מוי זה כן, לפיורנטינה, ועוד ועוד ועוד. בקיצור, קיץ, אלכסנדרו עזב, אדריאן רביו עזב. קיץ מעניין ביובנטוס, שאמרנו, רווחית, לפחות בינתיים. לא, רווחי בינתיים. אבל יובי עוד לא השלימה את הפאזל שלה, וזה אולי קצת באסה עבורה, כי תיאגו מוטה לא יכול לתרגל באמת את ההרכב שהוא היה רוצה לראות כבר עכשיו ביובנטוס. וזה... כבר זהו, מתחילה הליגה כבר, בוא נאמר את האמת. סגל בשלב הזה כבר היה צריך להיות מושלם. מדברים בימים האחרונים כמובן על הבלם. על לפייר קלולו של מילן, שאמור להגיע. יכול להיות שזה תהיה איזושהי עסקת השלב ואופציית אין לך בעיה? קלולו לא יכול לשחק אצלנו, במיוחד הבאנו את פבלוביץ', הבאנו בלם חדש למילן. אני מבין, מבין את זה. אוקיי. Okay. אולי, אתה יודע, לא ליריבה, כאילו יריבה הכי ישירה שיש, אבל... אתה רואה מה רואים, מה יובר רואה בו? למה היא רוצה להביא אותך? <אז> לא, הפוטנציאל יש שם, כן. יש שם פוטנציאל בקלולו, אני לא אומר שלא, אבל... הוא לא אופציה שנייה אפילו מבחינת בלמים כרגע. Okay. אוקיי. אז, אז, אז יכול להיות שזה... אבל זה, אז... זה השם הפחות בולט מבחינתי, נכון. מתוך כמה שצריכים להגיע הדברים הגדולים של יובנטוס, מה שהיא באמת אה, הולכת אליהם כרגע זה שניים, טון קופ מיינרס מאטלנטה, העסקה עוד לא סגורה, אבל היא אמורה להיסגר בקרוב, לפי מה שאני מבין, ממש ככה קופ מיינרס גם לא ישחק היום עם אטלנטה בסופרקאפ, הערב הזה המשחק, אנחנו מקליטים אה, בצהרי יום רביעי, וקופ מיינרס זה אדיר ליובא, ועוד שם, שכרגע יש עליו חסימה, אבל זה אמורה להשתחרר, זה ניקו גונסלס מפיורנטינה. גונסלס הארגנטיני, עוד רכש, פגז. קשור באמת. לעסקת גודמונסון שדיברת. בדיוק, yeah. כי גם פיורנטינה צריכה להחליף אותו, אבל גם גנואה עוד צריכה להחליף אותו. יש פה עסקאות שהן הכל תגובת שרשרת אחת לשנייה. יש עוד שם שעלה. יש עוד. היממה האחרונה בתקשורת האיטלקית, וזה צ'יקו קונססאו. נכון, ש... אבל זה, זה בנוסף, זה לעבות כן. את הסגל. לא, דיברנו על זה שלאיוב... רנסיסקו ו... קונססאו, הבן של סרג'ו מפורטו. דיברנו על זה שיש לאיוב קצת בעיה בכנפיים, נכון. ודווקא זה שם, אני מאוד אוהב אותו. אני מאוד אוהב אותו. הוא כן. שחקן מלהיב, תזזיתי כספית, כמו שאומרים. אה, אחלה שחקן. בגדול, ההרכב שמציירים בעיתונות האיטלקית כרגע, של יובנטוס הוא כזה, די גרגוריו בשער, אגב צ'זני בימים הקרובים אמור להתיר את חוזהו וללכת אולי למקום אחר או דרך עסקת מכירה כלשהי, כי הוא מבין שהוא לא הולך לשחק, זה קמביאסו, קלולו וברמר, גם גטי אולי ייכנס מן הסתם לתוך ההגנה, אקטיאגו מוטה גם יכול לשחק גם רביעייה אחורית, שלישייה אחורית, כל פעם הוא משנה את הדברים האלה, קבל שהגיע מוורונה, דווקא הוא עוד לא הרשים יותר מדי, דאגלס לואיז, קיפרן טוראם אלה שני הקשרים האחורי ושמונה, נקרא לזה כך. זה קישור מעניין. ואז ניקו גונסלס בשמאל, קופמיינרס באמצע, וקיינן אילדיז הולך לשחק בשמאל, ולחוביץ' מקדימה. אחלה של קבוצה. Okay. אחלה של קבוצה. בול, מי בולט שם בהיעדרו? בדיוק. בתקופה? פדריקו, פדריקו קיאזה. קיאזה. הוא כבר קיבל אותה מזמן, אתה לא בתוכניות, ובינתיים הוא קצת תקוע בגרון של יובנטוס, הוא עדיין בסגל. הוא... אני לא חושב, יש הרבה קבוצות שהיו שמחות מאוד להביא אותו, אבל העסקה הזאת לא קלה. למשל, רומא מאוד רצתה אותו, אני יודע, אבל הוא קצת חצי היה סנוב כלפיה, אז דרוסי די התעצבן מזה. פתאום יש איזה שדיבורים על מילאן לפדריקו קיאזה, כי כביכול מתחמם העסקה של קלולו, אז אולי בואו נעשה עוד איזה עסקה עם קיאזה, ו, ו, ואולי עוד איזשהו שחקן, יכול להיות. אז זה גם עוד יכול לקרות, כי בסופו של דבר קיאזה היום הוא 15 מיליון יורו. יובה מרת, 15, 16, הספרים האלה, זה מספיק כדי להביא את פדריקו קיאזה, כוכב. מה זה מציע? מציאה, מחיר מציע? כוכב, השאלה אם כן או לא, כי... אני הייתי לוקח, ב... אני, אני כמנהל מקצועי הייתי לוקח את ההימור הזה, ב-15, 16 מיליון יורו, פדריקו קיאזה? כן, אבל הוא גם יכול להרוס חדר הלבשה. זה אני לא יודע, ו לא מכיר אותו. מה? לא, אני... זה, אני לא, בואו לא נוציא שם, מה שנקרא, עד כדי, עד כדי כך את דיבתו. אבל היה בעיות עם, uh, עם בעונה שעברה עם יסימליאנו אלגרי, אבל גם אלגרי היה מאוד בבתי <laughs> עצמו. בדיוק, בדיוק. פדריקו קיזה, ולא ראינו איזה גדולות או נצורות מקיזה גם ביורו האחרון, וגם בעונה שעברה, והוא שחקן קצת פציע, אז יש לא מעט סימני שאלה, והוא גם רוצה טיפה להיות בקבוצה יותר גדולה, שתיתן לו את המקום מן הסתם, ושהוא יוכל לשחק, ויהיה לקבל יותר מדי דקות. אני מאמין שהוא יעבור מתישהו מיובה, יכול להיות שהוא ילך אפילו לפרמייר לך תדע, זאת יכול לקרות. Okay. ואז הוא יקבל קפיצת מדרגה שהוא רוצה. השאלה אם זו תהיה קבוצה שמשחקת באירופה בליגת האלופות. לא יודע, כאילו איטלקים בפרמיירליק זה אף פעם לא... כשהזכרתי את העסקה הסיבובית עם מילאן זה פשוט קשור אולי לסלמייקרס. כי טיאגו מוטה מאוד אוהב את סלמייקרס, מה שהוא עשה איתו בבולונה בעונה שעברה. אז אולי זאת יכולה להיות איזושהי סוג של עסקה. אבל בימים האחרונים, פאולו פונסקה אומר, אני לא מוותר על סאלה מייקרס. ממלך חדש של מילן. כי הוא טוב לו והוא הראה לו גם דברים מאוד מאוד יפים. אז אמרנו, תגובות שרשרת כל הזמן. לוקח מקום אחד, אז המקום השני צריך להביא. וזה לא, לא פשוט מבחינת הסגלים של, של שתי הקבוצות, אבל באמת יובנטוס היא מסקרנת מאוד. כי מה באמת השיטה? אנחנו קצת יודעים וגם לא יודעים, כי הוא משנה גם מדי פעם תיאגו מוטה. ואיך השחקנים יהיו תחתיו. ואיך ברמה המנטלית זה, זה יתחבר כל הדבר הזה. וקנן ילדיז. אם הוא באמת יהיה שחקן הרכב, זה העתיד של יובה, השחקן הזה. ומה יהיה עם ולחוביץ'? כי ולחוביץ' למשל במשחקי האימון לא משהו בכלל, הוא מפספס לא מעט ופחות הזדמנויות. אז יובה היא מסקרנת מאוד מאוד לראות לאן היא הולכת במקום הזה, בעונה החדשה שלה. בואו רק נעבור, בואו נגיד, האם לדעתנו יובה התחזקה או נחלשה בקיץ הזה? תשובה או נשאר קרה, אותו דבר. התשובה היא קלה, היא התחזקה לגמרי. היא התחזקה. והיא תתחזק עוד יותר, כי אין, הם שם, הם על זה. זאת אומרת, הם לגמרי ג'נטולי, לגמרי העניין הזה, על, אני... קופמאנרס, עם... על גונסלס, וגם מספיק שיגיע אחד מהם, יובה שוב עשתה קפיצת מדרגה מאוד יפה. מה שהכי מעניין אותי ביובה זה באמת העניין של השינוי מאמן. Okay. תיאגו מוטה אמרנו, מביא סיגנון אחר לחלוטין כמו שאמרת, ואם הדבר הזה מתחבר אז יובל הופכת להיות קבוצה מלאיבה, כי ראינו הוא, איזה קבוצות הוא יודע להעמיד, ואיזה קבוצות שמשחקות כדורגל חיובי, בניגוד למה שראינו מאמנם הקודם. ויהיה מעניין לראות אם יובה תהפוך להיות קבוצה חיובית, כי היא כל כך כבר צרובה לי בראש ככדורגל כדור... שלילי. נכון. אז יהיה מעניין לראות אם יובה משנה פאזה בצורה הזו. והרכש הכי טוב שיובה עושה בקיץ הזה, ואני אדבר על זה בסוף הפרק, זה המדים שלה. <laughs> יובה, קיץ מדהים בגזרת המדים. אני אעשה דירוג מדהים בסוף הפרק הזה, תישארו איתי. איתנו כמובן, אני, אבל, אבל יש דירוג אני, מדהים. אני שם עוד את uh, הזרקור על תיאגו מוטה. כי בסופו של דבר, עד עכשיו הוא לא אימן שום קבוצה שהיא בקליבר של יובנטוס. זה בדיוק סימן השאלה. אני אגיד יותר מזה. אין אף קבוצה באיטליה שהיא בקליבר של יובנטוס. אני מתנצל, אינטר ומילן. אין. יו וזה הכי גדול, הכי זרקור, הכי בכותרות, כל הזמן מדברים עליה, בכל מקום, בכל איטליה, זאת היא. הפוקוס עליה. היא נעלמה לנו בעונה שעברה, מאוד נעלמה, והתחבאה כמה עוד מבחינת כדורגל, כמו שאמרת. ועכשיו תיאגו מוטה מקבל את הבמה, מקבל רכש. בומבה. הוא צריך להוכיח את עצמו. גם הוא חייב עוד קפיצת מדרגה. זה לא בולוניה. זה לא בולוניה. זה עולמות אחרים, אחרים, אחרים של לחץ, ושל עמידה מול תקשורת, וכותבים עליך כל שנייה, עכשיו שהוא תיאגו מוטה מכיר את זה כשחקן, הוא היה גם היה במקומות הכי גדולים שיש, זה נכון. אבל זה כבר משהו אחר. נכון, זה, זה באמת סימן השאלה הגדול שמרחף סביב יו בקיץ הזה, ועוד קבוצה שמחליפה מאמן בקיץ, היא הקבוצה שלך, נכון. מילן. נכון. אז מילן עם קיץ, גם כן מעניין, ובואו נעבור רגע בזריזות, בזריזות השחקני הרכש שכבר חתמו, בגדול מדובר ב... ארבעה. סטרניה פבלוביץ', שמגיע, חבר של גלוך, שמגיע מזלצבורג, מי 18 מיליון יורו. אמרסון רויאל שמגיע מטוטנאם, ב-15 מיליון יורו, מורטה, מאתלטיקו 13 מיליון יורו, אה, ואלכס חימנז מקבוצת הנוער של ריאל מדריד ב-5 מיליון יורו. זה צחקן שבעצם השלימו רכישה, הוא היה כבר בווענש הראשון. כן, בו, כן, בדיוק, מממשים את האופציה. בקיצור, אה, זה מי שמגיע. אה, יש, יש עוד שמות שחזרו, סאלה מייקרס שאמרנו שחזר כן. מהשאלה מבולוניה. מבחינת עוזבים... אז דיק איטלאריה, אופציה מומשה, נגמר הסיפור, קרוניץ' עוזב, סימיץ' עוזב, סימיץ', סליחה, לא, ז'ירו, מלדיני, קלדרה, לוקה רומרו יוצא בהשאלה, סימון קיאר, ללא קבוצה, דיוו קוריגי, מי יש לנו פה עוד? לא, בכל זאת, אגב, גם סימיץ' שהזכרת נמכר בסופו של דבר לאנדרלכט, לאנדרלכט. קצת זה כואב, נכן, חייב להודות, נכון, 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 שגדל אצלנו, ויכל להיות בלם טוב מאוד, ודווקא נמכר, ולא בעסקת השאלה, זה קצת חבל, אבל אוקיי, אבל הלכו על עסקת פבלוביץ' במקום זה. תראה, מילן עשתה אה, כמה דברים יפים, והמאמן, פונסקה, מביא משהו חדש, אין ספק בכלל, אור. רוח אחרת, כדורגל שהוא קצת אחר, הרבה יותר לחץ מקדימה. אה, השאלה הגדולה ביותר שמרחפת, מה פאולו פונסקה זה, מה אתה? תצליח להוציא מרפה אליהו. כי צריך להוציא יותר, חייבים להוציא יותר. אז קודם כל, אנחנו כבר אה, רואים, שומעים, מדווחים, שהוא מדבר איתו בפורטוגזית. והוא אומר לו, והוא גם סיפר בתקשורת, כן, הוא רץ על הקו שלי, אז אני מדבר איתו בפורטוגזית. יש לנו אה, המון המון שפות בתוך, ה, בתוך הקבוצה, ולפעמים קל יותר לתת לו את ההוראות בשפה הזאת. לא, אף, אף אחד לא בא בטענות, זה פשוט משהו שאנחנו... מצוין. ש, ש, שמדברים על זה. ו... יש כמה שחקנים שאלוורום מורטה זה החתמה בפרופיל מאוד מאוד גבוה, במיוחד כשהוא קפטן אלופת אירופה. מזכיר, מגיע אחרי יורו טוב. נכון. יורו טוב. לא מבחינת כיבוש הערים, אלא מה שהוא עשה עבור, בדיוק, ההשפעה שלו. וזה מה שמצפים גם ממנו בקבוצה במינן. כי אלוורום מורטה, הדבר המדהים שבו, זה שאין אגו. מעולם לא היה אגו יותר מדי. שזה וזה... דבר מרשים להתחשב בזה שכמו שאמרת, מדובר בקפטן אלופת אירופה. נכון. ויודעים שאם וכאשר הפוקוס ילך אולי למקומות קצת אחרים, הוא ידע לקבל את זה. והוא ידע טיפה אולי לשבת על הספסל. למרות שמבחינת משחק הוא לא אמור להיות על ספסל. כי יש עוד שחקנים שדופקים על הדלת. גם נועה אוקאפור, גם לוקיוביץ'. לוקיוביץ' קיבל את מספר תשע על הגב, כן? מרשים. יפה. <פה>. וגם כובש, עשה. הנה אתמול למשל גם נתן גול. מילן אתמול ניצחה את טרופאו ברלוסקוני, גביע ברלוסקוני נגד מונזה, משחק מסורתי בכל שנה שקורה. ומילה ניצחה את כל המשחקים שלה, היא ניצחה את סיטי, היא ניצחה את ברצלונה, היא ניצחה את ריאל מדריד ניצחה את מונזה. להגיד לך שהיא באמת ברמה של כל מה שאמרתי, חוץ ממונזה? לא יודע. נא. מסקרן. כן. פוטנציאל. יש שם, יש פה שחקנים שגם נמצאים שנה אחר כבר פותחים את השנה השנייה שלהם, וכאילו מכירים את המערכת, וכבר נמצאים ומכירים מה זה סנסירו ויודעים את המשחקים, אם זה פוליסיק, אם זה רובן לופטוס צ'יק. כן ראינו את השדרוג המאוד גדול שעשה סמואל צ'וקוויזה באגף ימין. מאוד גדול, הוא היה נהדר בלא מעט מהמשחקים, וזה היה מאוד חסר למילן, האגף הזה. תמיד היה לנו כבר שנים בעיות איתו. אם הוא באמת יהיה בעונה גדולה, בעונה טובה, שהוא יצליח להוציא יותר, הרוויחה מילן. הוא נראה טוב בהכנה. נראה טוב בהכנה, פוליסיק בארצות הברית היה נהדר גם כן. הרגיש בבית, מה שנקרא. לגמרי. אבל שוב, השאלת השאלות היא רפה אליהו, כי זה השחקן הכי טוב שלך בסגל, הכוכב שלך. לאן אתה הולך מפה? הוא חייב להיות יותר, הוא נתן יופי של רעיונות, קצת דיבר באמת, הוא אמר על הקבוצתיות, על זה שהוא חייב לעשות יותר הגנה גם גם כן. נראה לי שפונסקה נותן עליו את הדגש, לא כמובן באבא, רק עליו, אבל זה, זה נראה טוב. מבחינת סוכנויות ההימורים, אף אחד לא שם את מילן כמי שבאמת יכולה להגיע לזכות בסקודטו. אבל להיות בין ארבע הראשונות, כן? אני מאוד אוהב את פבלוביץ'. אגב, הוא סיפר שהוא בחר את uh, מספר 31 על הגב. כי זה מספר שזז, שהוא היה בזלץ בברוגיתו. אבל אז מה הוא גילה כשהוא הגיע למילן? מה? מי היה עם 31? מי? מגה בלם. יאפ סתם. <laughs> לבש אותו. והוא שחקן שקצת עושים השוואות בינו לבינו. בגלל גם הקרחת, איך שהם נראים, הגובה <laughs> שלהם וכאלה. שניהם גם בלמים מאוד מאוד אגרסיביים. עם רגל שמאל זה טוב. <laughs> ברמת רכש, השמות שאתה, שאתה הזכרת, מישהי הביאה, מורטה זה נהדר, זה טוב, אני... אמרסון? אמרסון זה סבבה, כי הרי... זה אחד הדברים שמדאיגים, ההגנה. גם הגול שאתמול דניאל מלדיני נתן בתופיעות ברלוסקל, הוא אמר, אוקיי, עוד פעם באמצע, וכנראה עוד פעם על קלבריה. כי בעצם אמרסון אמור להחליף את קלבריה, את הקפטן. למרות שהוא היה במשחק טוב יחסית אתמול. אבל משהו צריך לעשות בהגנה. אז פבלוביץ' אמור לייצב ביחד עם תומורי, תאו ארננדז, ובוא נראה אם באמת אמרסון וולהוד מקבל את, את הפרמיירה באגף הימני. ההגנה חייבת להיות הרבה יותר טובה, באמת. וריינדרס, שימו עין על ריינדרס, זאת עונת הפריצה. כן, זה גדול. כן, זה העונה שריינדרס אמור לקחת את מילן, קדימה כקשר שמונה נקרא לזה, אמור אמ להיות הרבה יותר טוב. האם מילן התחזקה או לא? שאלה טובה. אני, אני לא ש... בטוח. אתה לא בטוח שהתחזקה? לא. אמ�... תראה, השמות שאתה אמרת שעזבו, חוץ מז'ירו, תחזור לזה שוב. אתה ראית פה משהו שאתה אומר, חבל שהוא עזב? אמ�... לא באמת. לא, אבל אני גם לא משוכנע שהרכש שהגיע הולך לשנות את הקבוצה יותר מדי. לא, לא... אני מסכים ולא מסכים. אני חושב שז'ירו אה, על מורטה, לא יודע אם תגיד אותו דבר, כי ז'ירו באמת... שונה, שחקנים, גדולים. שחקנים שונים. ז'ירו, אני שונה. נורא נורא אוהב אותו. נכון. ומורטה סל... מצוין. אני מבחינתי סאלה מייקרס שהגיע, זה כן טוב, כי זה שחקן שצריך אותו, צריך בסגנון הזה, וצריך עומק. פבלוביץ', בוודאות זה חיזוק. בסדר, הוא שחקן צעיר. הוא שחקן צעיר, אבל הוא שחקן שמגיע מהאקדמיות האלה, שאנחנו יודעים שמייצרים כוכבים. היה גם במונקו, הוא שחקן... כן, כן, אנחנו מכירים אותו, אבל... מכירים. אני חושב ש... לא, אבל הגיע הזמן לקפיצה מדרגה, זה זה, זה פה. יכול להיות. יכול להיות. יכול להיות. ופה היה חסר לי. אם אתה רואה, אני לא סבור על זה. אז הנה, בוא אני אגיד לך, כלולו הולך, פאלוביץ' הגיע, לא שדרוג. על הנייר כן. על הנייר כן. על הנייר אני גם מדבר תחושתית, לא רק על הנייר. תחושתית לא צריך היה לעשות מהפכה יותר מדי גדולה במיל נכון. לא צריך היה. נכון. צריך עוד uh, שפצורים, ועשית שפצורים, ומאמן חדש על הקווים, שהוא יוציא יותר ממה ממ, שקיים. אז זה, זה גם והקיים. עוד סימן שאלה. שאלה, עוד סימן שאלה גדול. נכון. לא, אני, אני... ש... שוב אומר, זה היה מהלך שהיו חייבים לעשות אותו, וזה בסדר. ואני אגיד לך מה עוד משהו שאתה... אני, אני שם לב אליו, מאוד, כי הוא גם בן אדם מאוד בולט, זה איברהימוביץ'. יש מנהל בקבוצה הזאת. יש בן אדם שלוקח החלטות. כמובן בצוות עם פורלני ומונקאדה, עם המנהלים המקצועיים והכול, אבל הוא נמצא שם ביג טיים, הוא גר במילנלו, הוא כל הזמן איתם, הוא מסביב לאימונים שלהם, הוא בפגישות הכי חשובות, מכבדים אותו בצורה מטורפת לכל מקום שהוא מגיע. בסופו של דבר זה פאקינג אבריימוביץ'. שאלה אם הוא איש כדורגל, איש ניהול כדורגל. אז זה המבחן. היה לנו את פאולו מלדיני, אם אתה זוכר, בעמדה הזאת, שהיה לו עונה אחת גדולה. ברמת רש ועונה אחרי זה כישלון צרוב. נכון. ושילם על זה במשרה שלו. אז איברהימוביץ', בוא נראה לאן אתה הולך עכשיו. פשוט זלטן, זה מרגיש לי כמו איש שלא יוסיף לך שקט למערכת. אני חייב להודות שאני לא... אני לא יודע, לא... אני לא חושב. ו... אני לא יודע. הוא תמיד בן אדם שמוריד לחץ מאחרים, ואנשים מספרים את זה, כשהוא היה על המגרש, הוא הוריד לחץ מאחרים, כי הפוקוס הולך הרבה אליו. הוא לא התראיין כל כך הרבה בתקשורת במהלך העונה. אתה רוצה איש הנהלה שפוקוס עליו, שמסתכלים עליו? תשמע, למה? אנחנו לא מסתכלים על ג'נטולי ביובנטוס? לא הסתכלנו עליו בנפולי? משווה את זה לזלטן. לא, ברור שלא. אין לך אף איש ניהול באיטליה, אולי אפילו בעולם, עם מגנטיות כמו זלטן אברהימות. נכון. אבל אני, מילן... ואנחנו קבוצה בינלאומית, בדרך כלל שתמיד שאפה דרך ברלוסקון להיות בינלאומית, עם פרצופים גדולים, עם פאולו מלדיני שהיה, עם פרנקו ברזי שהיה בפרונט תמיד, וכן, גם זלטן. כן, אני אוהב את הרצון שלו, את הדחף שלו, את היכולת שלו לשים עין. אגב, הוא כן, הוא גם מדבר עם שחקנים. וכשמילה של זלטן היא נחשבת, והוא אומר למה הוא רוצה מלאה, והוא אומר מה הוא רוצה מאחרים, ואני מאוד אוהב אותו. להגיד לכם, זה יצליח. אז okay. מה אני אגיד? בוא נעבור לאטלנטה. יאללה. Uh, אז מבחינת מי שמגיע, מי שהולך, נעבור על המעניינים. אז uh, במגיעים, מתאו רטגי מגיע מגנואה ב-22 מיליון יורו. כתגובה אבל כמובן לפציעה של הסכמה קשה. בדיוק, בדיוק, זה נקודה הבאה שרציתי להגיד. Uh, אמרנו האופציה על דקטלריה ממומשת, 22 מיליון יורו. בן גודפרי מאברטון מגיע, הבלם. ואיברהים uh, uh, סולימאנה מקליארי, וניקולו זניאלו, בהשאלה, mm -hmm. מגלתה שרי, שריי, והשאלה לא זולה, שישה וחצי מיליון יורו. זה מבחינת הבאים, מבחינת העוזבים, uh, קיילודו קולי ללסטר, מירנצ'וק לאטלנטה, קמביאגי לבולוניה, זפת הפריה בטורינו עכשיו זה... כן, זה סקאו שלמה. כן, זה סקאו שלמה. מי עוד מעניין פה? זה בגדול השמות היותר מעניינים. מה אנחנו אומרים? על אטלנטה שפוגשת, אגב, הערב, היום יום רביעי, פוגשת את ריאל מדריד בסופרקאפ האירופי. קודם כל השאלה הראשונה שלך, אם התחזקה או נחלשה? זה הולך השאלה האחרונה שלי. זה האחרונה עכשיו? אתה רוצה לעשות לא, אנחנו עושים את זה תמיד אחרונה. אה, אוקיי, אוקיי. אטלנטה, אני אומר שהיא קבוצה מאוד מאוד מסקרנת שהולכת לליגת האל ניקולו זניולו זה מאוד מסקרן מה יהיה, לצערה היום בסופרקאפ, היא גם בלי קופ מיינרס שכבר מחוץ לקבוצה, בלי סקלוויני שעדיין פצוע וחוזר לאט לאט, בלי ניקולו זניולו גם כן, ובלי סקמאקה. זה מכה, כי כשהשחקנים האלה כולם אמורים להיות, אז באמת יש קבוצה טובה ומעניינת לאטלנטה. גם אצלה, החלון העברות עדיין לא הסתיים, דיברו על מרק פוביל. הספרדי, השחקן המטר תשעים שלו, שלקח מדלת, מדלת זהב עם נבחרת ספרד, היה כיף שם, ואפילו כבש שער אחד, הוא אמור להיות מאוד מעניין, או שאולי הביאו את שחקן ההגנה של פלמנגו, את וסלי, תמורת חמישה עשר מיליון יורו, כי אטלנטה במקומות הללו לא עוד צריכה באמת להתחזק, קופמיינרס אמרנו, הוא הולך. וינסו להביא עוד שחקן שיכול להיות מאוד מסקרן עבורה. השניים יש כאלה את נקו ויליאמס מנוטיגרם פורסט. נקו לא ניקו. כן כן ניקו. נקו. נקו. ועוד שחקן שאני מאוד אוהב אותו כי הוא בא אופי מגניב זה מטו ריאלי. מטו ריאלי של סלטיק בן 23. כבש 23 שערים בעונה שעברה. ואתה יודע גספריני אוהב את החומר גלם האלה. אלה חומרי גלם שהוא אוהב. ואני לא פוסל שבעונה הקרובה, בעונה הזאת, אנחנו גם נראה פריצה של שחקנים שגדלו בנוער של אטלנטה, הארדקור איטלקים, שיקבלו את ההזדמנות שלהם להרשים יותר. אוקיי, okay. האם אטלנטה התחזקה או נחלשה? אם קופמיינרס עוזב אותך, כנראה שאתה נחלש. זה גם בדיוק מה שאני והס... חושב. ואני חושב שגם בגלל שהסכמה כפצוע, בדיוק, זה לא באמת... בדיוק. <אז>... זה חיזוק בסדר, זה נחמד, זו תגובה מאוד יפה ומאוד מהירה של המועדון, זה, זה מצוין, אבל זה לא, אני לא יודע לאן אני אקח אותה. שוב, אתה יודע, אופטה עשתה, אני אקח אותך בכוונה למקום הזה, אופטה, המחשב הענק של אופטה, mm -hmm. עשה כל, כל, כל הסטטיסטיקות, עשו, עשו משהו כבר בדיקה באמת איפה המקומות והאחוזים של כל קבוצה לסיים. כן. וזה היה אה, מדהים, כי על פי המחשב של אופטה, הקבוצה שהולכת לסיים במקום השני בעונה הבאה היא אטלנטה. משוגע. 34% זה משוגע. יובנטוס למקום השני רק 18%. מילן למקום השני רק 10%. אני חושב שהוא לוקח בחשבון הישגים באירופה בעונה שעברה. יכול להיות. לא יודע, בעונה הבאה כמובן. לא, הוא לוקח בחשבון הישגים באירופה בעונה שעברה, וחישב את זה, השליך את זה על העונה. כי הוא אומר... ואז יובל כך רלוונטית, ומילן לוקח רלוונטית. אני לא יודע, אני, אין לי מושג מה... אטלנטה מאוד רלוונטית. אני לא יודע מה האלגוריתם של אופטיה סתם, ובדרך אני... כלל, הם... הם יודעים מה הם עושים שם החבר'ה האלה. יובנט, אגב, אינטר עם 80% לזכות באליפות. אפרופו. המון, המון, המון. ואלופה. כן. טוב, יפה. בוא נעבור לקבוצה עם החולצה שאני לובש, רומא, שעושה אחלה, אחלה, אחלה של קיץ. מיני מהפכה, אפילו ברומא. מגיעים ארטם דוביק, שזה הרכש הגדול של הקיץ של רומא, 30 וחצי מיליון יורו מג'ירונה, בעצם שחקן שהרבה מאוד קבוצות באירופה מאוד רצו אותו. אטלטיקו מדריד רצתה, שמות מאוד מאוד גדולים, ורומא שמה את היד עליו. בואו, כנס לראש איתי ביחד. מתי רומא הביאה מלך שערים של ליגה? פף, ליגה גדולה? בוודאי, אני לא יודע. לא זוכר. לא זוכר. לא זוכר. לא, זה, זה רכש... גם גיל טוב, 27, מגיע, מגיע באמת, אחרי עונת שיא בקריירה, רכש מאוד מעניין של רומא. מתי אזולה, שמגיע מיובה, עוד שם, אתה יודע, זה בכלל, זה גם ילד בן 21, כל הקריירה לפניו, כישרון מאוד מאוד גדול, שלא הסתדר לו ביובה, אבל כישרון מאוד מאוד גדול, אין זו לפה, מרן, גם. נחמד. מאוד נחמד, יצא לי לראות אותו כמה פעמים. אנחליניו, האופטיה ממומשת. סמואל דל, שאני לא יודע באמת מי זה, <laughs> אבל uh, מגן שמאלי, הוא ואנחליניו. מט ריין, מגיע מאלקמר, uh, השוער. אגב, כבר מתחיל קשקש באיטלקית, האמת, צוחקים עליו. מט כן, נחמד. בין 30 שנה, תשמע, אבל הוא היה טוב באלקמר. שתי עונות שהוא משחק שחקן הרכב לגמרי. כן. אז זה, זה עוד אופציה לזבילר. עכשיו, מה שלא פחות מעניין ברומא השנה זה גם העוזבים. כי יש פה... כמה שחקנים שחשבנו שיהיו מאוד משמעותיים בקבוצה, כשלו mm -hmm. ועזבו. חוסם וואר, אני חשבתי שהוא יעשה הרבה יותר ברומא, זה לא התחבר, הלך לאלית אחד. אנדריאה בלוטי, עזב לקומו, נדבר עוד על קומו. ספינה צולה, עבר לנפולי. רועי פטריסיו, סיים, רנטו סנצ'ז. סיים את ההשאלה שלו, לא נשאר, דינוייסן סיים את ההשאלה שלו, לא חזר, דייגו לורנ... יורנטה סיים השאלה, לא חזר, אה, לוקאקו גם כן, ההשאלה הסתיימה. בקיצור, אזמון, אה, קריסטנסן, הרבה מאוד שחקנים עוזבים את רומא, מיני מהפכה, לא בטוח שזה מהפכה לרעה. לא בטוח שזה מהפכה לרעה, כי בעצם זו מדינה שדרוסי מתחיל אותה כמאמן ראשי ובעצם מרכיב את ה... את הסגל שלו, נזכיר, תמי אברהם כבר גם כן חוזר, למרות שרצו אולי שהוא ילך ולנסות להביא מישהו אחר במקומו. הביאו מישהו אחר, הביאו הביאו, את דובביק. הביאו. אה, ויכול להיות שדווקא עם תמי אברהם זה עוד עשוי לעבוד ביחד. אלדור שומודורוב גם כן חזר. האוזבקי, אבל זה לא שחקן שאמור להיות בהרכב. שאלת השאלות היא איך, מה אנחנו הולכים לראות מרומא? בפוטנציאל, וואו. יש פלגריני, דיבלה באמצע, ותסעו לבימין, מלמעלה דובביק. אבל השאלה מה קורה למטה, וזו אחת הבעיות תמיד הייתה של רומא בשנים האחרונות. ההגנה. פה אני לא רואה איזשהו אובר שינוי גדול. לא הביאו משהו שאתה אומר, אוקיי, זה פה מחזק את ההגנה שלה. אני חושב שכאן היא, היא נפלה, הייתה צריכה להביא איזשהו בלם אולי יותר טוב, או מישהו שהוא באמת יעשה את השינוי. יכול להיות שהיא כן תתייצב בזכות הכישור שלה, בזכות דברים אחרים שדרוסי אולי מנסה לעשות, ו... ואולי גם יצליח. אבל רומא, אני... מצד אחד דובביק וסולה זה באמת אחלה רכש, אבל זה רכש... דובביק כן. סולה אני עוד לא בטוח שהוא הקפיצת מדרגה להביא אותך לטופ ארבע. האם רומא התחזקה או נחלשה? או לא, או לא השתנתה? רומא התחזקה, כי היא הלך בגדול כשחקן בכיר לוקאקו, שהביא עונה טובה. הגיע סולה וגם דובביק, מלך שערים, פלוס עוד שחקן... שלא מעט קבוצות יחסית רצו. אז היא התחזקה, אבל אולי לא באחוז כל כך גבוה. ואני חושב שהכל קם וייפול אם פאולו דיבאלה נשאר, כי יהיה סימן שאלה לדבר הזה. אז בוא נדבר, נפתח את זה. פאולו דיבאלה היה הוצאה מערב הסעודית, הוצאה גדולה להרבה מאוד כסף, אבל היא נדחתה. הסוכן של פאולו דיבאלה עובד מאוד קשה מאחורי הקלעים כדי כן להוציא את השחקן שלו מרומא. ולהביא אותו באמת לכסף הגדול, כי גם העמלה שלו, כמובן, תהיה הרבה הרבה יותר גדולה ו... ו... ועצומה אפילו, בוא נאמר. אבל פאולו דיבאלה לא כל כך שש לעזוב, הוא לא באמת רוצה. העניין הוא שהוא לא מתבטא בדרך כלל, הוא לא אומר את הדברים האלה והוא שקט, ומה שהצית את הדיון המאוד מאוד גדול סביב פאולו דיבאלה בעיתונות האיטלקית, בימים האחרונים, זה הסיפור של דה רוסי, שפשוט דה רוסי אמר, אין פה שום שחקן שהוא אי אפשר לגעת בו. מי שלא רוצה להיות פה, יכול לעזוב. וזה שינוי, כי עד עכשיו, בהקשר של פאולו דיבלה, לא אמרו את המשפט הזה. זה השחקן שהוא בנקר בהרכב, הוא בנקר בכל מקום שהוא נמצא, הביאו אותו בפרופיל מאוד מאוד גבוה, אתם זוכרים, אותה הצגה אדירה, שהיא באמת אחת המרשימות שראינו. כן. ויכול להיות שבגלל שסולה הגיע, אז כאילו רומא מרשה לעצמה להגיד, אם הוא יצא ללכת, שילך. אבל אני מודה על האמת, אני לא חושב שהוא רוצה ללכת. נכון? סעיף השחרור שלו הוא בסך הכל 12 מיליון יורו, וזה לא הרבה כסף, במיוחד לא לערב הסעודית. אבל אני לא חושב שפאולו דיבאלה באמת רוצה לעזוב. שאלה גדולה, אם הוא נשאר, רומא יכולה לקפוץ. אני חושב שמה שרומא צריכה לשאוף אליו זה מקום רביעי, שלישי, במקרה הטוב. לא יותר מזה. אני לא יודע להגיד לך אם היא שווה שלישי. אני יודע, אני אומר, במקרה הטוב שלישי. יכול להיות, במקרה הטוב, אבל היא צריכה לשאוף להיות הרביע... בתוך הרביעייה הראשונה. כמובן שאליפות זה לא, בעיניי לא, לא רלוונטי, לפחות לא כמו שאני רואה את זה. מה שכן ראינו ב... בסוף העונה שעברה זה כדורגל הרבה יותר טוב תחת דרוסי. שיא, עולם אחר. וזה גם מתחבר אגב ליובה, שפתאום קבוצות שינו פאזה וזה עיר אותן. העיר את רומא, ואולי עם עכשיו כמה שחקנים חדשים, צעירים, בכושר טוב, יכול לעבוד, אני לא יודע, אני עוד לא השתכנעתי. לרומא גם כן יש קבוצה, הייתה בשנים האחרונות קבוצת נוער לא רעה בכלל. גם שם יש כמה כישרונות שיכול להיות שיפרצו ואנחנו נשים לב אליהם, כי דה רוסי עוקב אחריהם, הוא יודע, הוא מכיר. יש לו משימה לחבר קבוצה, לחבר קישור, התקפה, די חדש, לא פשוט. מודה שלא ראיתי הרבה מרומא ברמת משחקי ההכנה של האימון, גם... שוב, בגלל כל היורו והכל, והכל היה כל כך מאוחר, אז עדיין זה לא יהיה זה. וכנראה שעד החזרה מהפגרה הבינלאומית הראשונה, זה עדיין לא יהיה 100% של הקבוצות והחיבור המושלם. אז זה יקרה לאט לאט, והיא מסקרנת מאוד, רומא. זה כן, מאוד מסקרנת. בוא נעבור לקבוצה השנייה מעיר הבירה, לאציו, ש... אבל דרך אגב, מילה? כן. באת על סולה. הוא גם עצבני, שתדע לך. למה? הוא לא חשב שיובנטוס תמכור אותו. גם תיאגו מוטה אמר לו, ודיבר איתו, אני רוצה שתישאר, אני רוצה שאתה תהיה, אני בונה עליך, אתה תוכל לפרוץ פה. הוא גם סיפר על זה, מתי סולה. <סף> סולה אמר, בתחילת החלום שלי היה, היה לבוא לפרמייר ליג, אבל ברגע ששמעתי שרומא מעוניינת, החלטתי שאני רוצה רק לשם. ולמעשה היה גם רגע שהעסקה הזאת קרסה מול רומא. והוא בכה, הוא מספר, הוא לא הפסקתי לבכות בגלל הדבר הזה. בשלוש שנים האחרונות, הוא מספר, חלמתי לשחק עם פאולו דיבאלה, ראיתי את זה קורה, כשהוא היה ביובנטוס, hmm. ואז אחר כך גם ברומא, ארגנטינאי, גם נזכיר. כן. וזה היה אחד הגורמים העיקריים שהוא באמת הלך והגיע לרומא, והיה איזה משחק אחד שגם דיבאלה וגם לאנרדו פרדס, הזמינו אותו, כשהוא עוד שיחק בפורס במקומות אחרים, והוא הזמין אותו לבוא למשחק של רומא, והוא אמר, הגעתי לאולימפיקו, 70 אלף אוהדים, לא מפסיקים לשיר, רוד, רוד דוחפים אותך בטירוף, ובגלל זה הגעתי, בגלל זה הגעתי, אני רוצה לראות את הדבר הזה, זה עשה לי צמרמורת בכל הגוף. ואמרתי לאח שלי שמעולם לא ראיתי דבר כזה. גם לסטר רצתה אותו בפרמייר ליג, התקשרו אליו באופן אישי, רדפו אחריו, אבל מהרגע שדה רוסי והתחילו השיחות מולו, הוא השתכנע מונו בקלות. יפה, אגב, דיברת על אולימפיקו, רומא הכריזה על אצטדיון חדש. נכון. שזה פרויקט מעניין, גדול, אומרים משהו עצום בגודלו. הכי גדול באיטליה. דניאלה, באיטליה, עד שאין אבן ראשונה, ואבן שנייה, ואבן שלישית, וגם רביעית ועשירית, לא קרה עוד כלום. יפה. אז אפרופו הבנייה והעיר רומא שלא נבנתה ביום אחד, לאציו, איזה מעבר יפה. לא יודע מה להגיד לך לקבוצה הזאת, אני אגיד לך את האמת, לא כלום. אנחנו נרוץ, אנחנו נרוץ על זה, נרוץ עליה, אבל רק נגיד, גונדוזי שבעצם מממשים את האופציה עליו, שאונה, נוסלין. נוסלין הוא שחקן נחמד מאוד. שמגיע מוורונה. אה... זה באמת שחקן שהוא נחמד מאוד להתקפה של הנוסלין. אחלה, דיברת באמת מוורונה, אבל שוב, מוורונה. כן. נונו טווארז, מגיע מארסנל בהשאלה, המגן השמאלי. Mm -hmm. שחקן מוכשר מאוד. אה, פחות התחבר לו בעונה שעברה בנודיגם פורסט, אבל שחקן מוכשר מאוד. אה, קסטרובילי מפיורנטינה כן, הגיע בעבר חושבים. כן, קסטרובילי, חושב. ארטיסטיקו. היא, מ... ב... ב... בשאלה שלך שעומדת לבוא, התחזקה את נחלשה, אני חושב שהיא נחלשה. די... קמאדה עזב, לואיס אלברטו עזב. צ'ירו. צ'ירו עזב, כן, אני חושב שאפשר להגיד שרלציה נחלשה. כן, יש לה מאמן חדש, את מרקו ברוני, גם שהגיע. גם סימן ג'אלה גדול. נכון. אבל גם הוא מקבל מבחינת הקריירה שלו, מרקו ברוני, איזושהי קבוצה שהיא בפרופיל כבר אי, הרבה יותר גבוה, זה מה, לא אם אין קבוצות בגודל הזה, היה לו את ורונה, בגלל זה גם נוסלין השתכנע להגיע, לא היה קבוצות בסדר גול הזה, פורזננה, בנבנטופס קארה, כאלה. טוב, בוא נעבור לפיורנטינה, תן לי. מהקבוצות היותר מעניינות בקיץ הזה, בעיניי. אפשר להגיד. עושה קיץ מעניין, גולת הכותרת היא דוד דחיה. שהצטרף, נכון, שזה בום, זה באמת בום, הרי אני מזכיר, דוד דחי עד לפני כמה שנים היה נחשב אולי לשוייר הטוב בעולם, בוודאי טופ שלוש, מנצ'סטר יונייטד, כבר היה סגור בריאל מדריד, מוצא את עצמו בפיורנטינה אחרי שנה ללא כדורגל, שנה ללא כדורגל, בגלל זה אני אומר שאנחנו לא יכולים לדעת לאן זה הולך, נכון, אבל אתה יודע, זה עדיין דוד דחי, נכון, עוד רגע, כן, תמשיך, פונגרצ'יץ', שמגיע מלצ'ה, mm -hmm. מויזה קן, שמגיע מיובה. להכריא אותה קריירה מחדש גם כן. אני חושב שמאוד מעניין, אני חושב ש... אבל השם הכי מעניין שמגיע לשם זה אמיר ריצ'רדסון, שמגיע מריימס, קשר, בין 22, בחור גדול, עוצמתי, מעניין מאוד. אה, ניקולס ולנטיני מגיע, קולפני מגיע ממונזה, וזהו, בגדול. וגם פה, מאמן חדש. גם פה יש את uh, פלדינו שהגיע במקומה של וינצ'נזו איטליאנו שהלך לבולוניה ו... וגם פלדינו הוא מאמן שיצאנו לדבר עליו בפודקאסט כמה פעמים שהוא עשה דברים יפים מאוד עם מונזה אז הנה גם קפיצת המדרגה שלו לקראת העונה הזאת ולקחת את פיורנטינה לדברים יותר טובים. השאלה מה זה דברים יותר טובים אצל פיורנטינה? זה אוקיי, מה מפה? לליגה אירופית? ליגה אירופית, תהיה קבוצי, יהיה יותר טוב. שאלה אם ניקו גונזלס יישאר או לא, כנראה שלא, ואז זה משפיע מאוד. אני חושב שהוא לא יישאר. בוא נסביר, למה? כרגע ניקו גונזלס מאוד רוצה ללכת, וגם די כל הדברים יחסית סגורים מול יובנטוס. אבל פירונטינה אומרת, הוא הולך, אני רוצה מישהו אחר. היא רוצה להביא את גודמונסון מגנואה. וכל עוד היא לא מצליחה להביא את גודמונסון מגנואה, בעניינים בירוקרטיים, העסקה עוד לא סגורה, היא לא תשחרר את ניקו גונסל רוקו קומיס, הוא הבעלים של פיורנטינה, שם בלוק, אמר רגע תעצרו, אין לנו בינתיים מחליף, הוא עוד יכול לברוח לנו, כי גם אינטר רצתה את גוד מונסון, אבל גם אינטר תקועה עם קוריאה. <laughs> אז, אז יש לה כמה בעיות. יפה. <laughs> <laughs> אז, אז העסקיות הסיבוביות האלה עוד לא מושלמות, אני כן מאמין שבסוף זה ייפתר והוא יעזוב, ניקו גונסלס. בואו נעבור למי שדי הוריד הפרופיל בקיץ הזה, עושה קיץ די רגוע, אולי עוד מעט הוא יתעורר קצת, נפולי. כן. ש... בעצם עד כה מחתימה שלושה שחקנים. אגב, כל אחד מעניין, אבל שלושה. בונז'ורנו, שמגיע מטורינו ב-35 מיליון יורו. נזכיר בלם נבחרת איטליה, גם היה ביורו. רפה מרין, שנחשב אה, לכישרון מאוד גדול בריאל מדריד, בלם, ב-22, מגיע ב-12 מיליון יורו בסך הכל. עשה גם עונת השאלה טובה, אם אני, אם אני לא טועה בעל הווסר, אני לא בטוח. אתה צודק לגמרי. אה, עשה עונה טובה מאוד שם. באמת, אני, אה, אוהדי ריאל מדריד שאני מכיר, אמרו לי שהיו בטוחים שהוא חוזר לקבוצה השנה. פתאום מכרו אותו, גם בסכום לא כזה גבוה. אה, וספינצולה, שבא מרומא, ספינצולה, מה שנקרא, אחרי כל כך הרבה פציעות בקריירה שלנו, אנחנו כבר לא יודעים איזה ספינצולה זה יהיה. אבל זה בינתיים מי שמגיע לנפולי. מי שעוזבים את נפולי, אה, בינתיים... בוא נגיד, עוד לא היו רעידות אדמה, חוץ מז'לינסקי, שכבר ידענו מזמן שהוא עוזב, אבל uh, לינסטרום ואוסטגור... לא דברים יותר לא מדי. דברים, זה בעצם. השאלה הגדולה היא באמת, uh, ויקטור רוסימן? הדיווחים מהבוקר הזה, זה שג'ובאני מן, המנהל המקצועי שלהם, נמצא בלונדון, כדי להוציא סוף סוף לפועל את העסקה הזאת, שויקטור אוסימן יעבור לצ'לסי, ורומולו לוקקו ועוד כסף יגיעו ל... כן. לנפולי, כי זו העסקה הכי גדולה. לוקאקו רוצה לחזור ולעבוד עם אנטוניו קונטה פעם נוספת. זה אולי ייסגר, אבל אורסימן שם הרבה מאוד מקלות בגלגלים, כי הוא רצה לקבוצה יותר גדולה, שמשחקת באירופה בליגת אלופות, הוא רצה לפריס סן ג'רמן, אבל פייזג'א אומרת, אני לא אשלם 130 מיליון יורו. לא, כרגע לא לא בתכנון שלנו. וצ'סי מוכנה לשלם הכל על כל שחקן. אם רומו לא לוקקו ועוד כסף, אז כן, אין לה בעיה עם זה יחסית. יכול להיות שגם יהיה פה עוד איזה שהוא שחקן ייכנס לתוך העסקה הזאת. זה הדברים שהם מאוד תקועים. אני חושב שנפוליה תעשה עוד איזשהו שינוי שניים בתוך הסגל שלה, לא אמורים להיות דברים גדולים. אלסנדרו בונג'ורנו זה יופי של חיזוק. ממש כבלם, יופי של חיזוק. זו גם הייתה בדיוק הבעיה שלהם בעונה, אחת הבעיות, יש הרבה בעיות, אבל בוא נגיד מקצועית, עמדת הבלם, היה שם חור. בגלל זה גם נתן אגב עוזב, נתן וספינצולה זה גם אחלה לגמרי, במקומו של מריו רוי שעוזב. ו... וגם רפה מרין, הביאו שני בלמים מעניינים נכון. מאוד. אני שואל את עצמי, מה קורה עם הר... כבר אצל קודם כל, הוא מבין שהוא נשאר, הוא צריך לשנות אולי את הגישה בראש. ואנטוניו קונטס, זה מאמן סטייל אחר כבר לגמרי ממה שראינו אצל, לי, אצל נפולי. אחר לגמרי, משהו, משהו אחר. הם עשו 0-0 מול מודנה בגביע, ובסוף עלו בפנדלים. אני מסקרן אותי, כי גם אם פתאום לוקאקו יבוא, אז האם ג'ובאני סימיוני יישאר? כי אולי דיברו הגנואה, שאולי דווקא ג'ובאני סימיוני ילך לשם, ואז יוכלו לשחרר את גודמונס, אמרתי לך, עסקאות שרשרת כל כן. הזמן. אבל יש, יש סגל, שוב, על פניו הסגל של נפולי הוא טוב מאוד. הוא באמת טוב מאוד, הוא שווה טופ 4 קל. אם לוקאקו גם הגיע. אם לוקאקו מגיע ו... שווה כן? טופ 4 כן. כן, המאמן שלה שווה טופ 4 חד משמעית. 8. האמת שלך שווה 8. אליפות נכון. כמאמן. אגב, סתם עוד שמות שמדברים עליהם עכשיו, בילי גילמור, שאומרים שהוא קרוב. נכון. מברייטון. היום, ממש היום היה נכון. על וגם השם של מקטומיני מיונייטד עלה, נראה לי קצת פחות ריאלי, אבל אם זה יקרה, זה יקרה בהשאלה. נפולי התחזקה או לא? אם לוקקו אכן מגיע במקום ויקטור אוסימן, אז היא לא נחלשה ולא התחזקה. או אולי אפילו קצת התחזקה בעצם, בגלל ההגנה ש... והשמות שאמרנו. אני חושב ש... שהתחזקה? התחזקה. Yeah. בעיקר yeah. בגלל גם השינוי במדינת המאמן. אוקיי. Okay. וזה מאוד משמעותי. נכון. טוב, עברנו בגדול על הקבוצות גדולות. הגדולות. בואו נעבור על כמה דברים שהם אולי יותר בולטים בעין <אז> פחות גדולים. זה. אז אני חושב שהסיפור... <אז> קח <קבוצה, קבוצה, אני אקח קבוצה. זהו, אז אני אקח את קרומו. אני חושב שזה הסיפור הכי גדול של הקיץ במסע... הזה ב... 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 ב באיטליה, כי היא מחתימה. <laughs> <laughs> היא מחתימה. לא, אתה יודע, הביא את רפאל ורן. כן. רפאל ורן. אבל בוא נאמר, רפאל ורן שנפצע בגביע, בדקה 23 כבר יצא. אלטרמן. עוד לא יודע מה חומרת פציעתו, אבל נקווה שהיא שריר, אבל לא אמורה יותר מדי להיות בחוץ. אבל אדיר, רפאל ורן זה קליבר גבוה מאוד, זה אלוף אירופה, אלוף עולם, אלוף אירופה עם ריאל. עם ריאל, כמובן. כן, עם ריאל ואלוף עולם עם צרפת. אחד הבלמים הכי גדולים של העשור ה... קודם אפשר להגיד, ‫-כן. מהגדולים ביותר של העשור הקודם, אה, נוחת בקומו אחרי עבודת שכנוע קשה של ססק פבריגס שנפגש איתו כמה פעמים הוא הביא אותו עד לקומו קומו, והם נפגשו והוא שכנע אותו בסופו של דבר לחתום, אבל זה לא מסתכם רק ברפאל ורן, גם אנדריאה בלוטי, ‫-נכון. חלוץ ליגה מצוין, חלוץ ליגה מצוין לסריאן. צריך לחזור ל... צריך לחזור להרגיש... קושי כיבוש, להרגיש מה זה כדור ברשת. להרגיש מה זה כדור. כן. צריך להיות, להרגיש שהוא החלוץ הראשון. זה, זה ולא תהיו אופי, אתה יודע, הוא אופי מיוחד, הוא אוף נאח. מיוחד, הוא <מח> קוקוריקו. אז אם הוא מקבל בקומו את, ה... את הידיעה שהוא החלוץ הראשון, לדעתי הוא יכול להיות שם נהדר. נהדר. כי ברומו פחות, פחות, הוא לא היה ראשון בהיררכיה. <מח> וראינו ש... שכשהוא ראשון בהיררכיה הוא מצוין. אבל הגיעו גם עוד שמות. מעניינים, מבטיחים. אם זה אנגלהרד מדיסלדורף, קשר אחורי מוכשר, גרמני בן 23, אלברטו דוסנה, דוסנה. כן, אני אוהב עוד שם מעניין. מיקל ירי, רגע, רק אני אראה. מיקל ירי, בלם אחלה לגמרי, שנוחת בקומו. מה באמת להגיד? אני אהבתי את העבר גם של גבריאל סטרפצה, מלצ'ה, שגם עשה ועונה לא רעה בכלל. מביאים שוערת, אמיל אודרו מסמדוריה. ומי מאמן? זהו, אז זו שאלה טובה, איך הוא יהיה? אגב, גם ריינה, השוער. בין 41 כבר. כן, בין 41. אלברטו מורנו, מביא הריאל, המגן השמאלי, מצטרף. אלישים, שם מעניין, אחד הכישרונות הכי גדולים של הכדורגל המצרי, מצטרף לקבוצה, די בהעברה חופשית אגב, שזה מציאה מאוד מעניינת של קומו. זה name dropping אנחנו דופקים פה. לא, זה שמות מעניינים, בן לסין קונה מטורינו. אבל צריך לחבר את כל זה. זהו, צריך לחבר את זה. וזה השאלה, וזה בדרך כלל דברים שאנחנו רואים אצל עולות חדשות בכל ליגה. שעושים מהפכה בקבוצה ובונים כאילו קבוצה לליגה בחירה. אבל מה שבאמת נכון, כי לקומו לא היה קבוצה לליגה בחירה, אין מה לעשות. זהו, אתה בונה קבוצה לליגה בחירה, אבל מה שאתה שוכח זה שצריך לחבר את הקבוצה הזו במהלך הזמן שאתה כבר בליגה בחירה, אז אתה משלם מחירים אז זה, זו השאלה הגדולה סביב קומו, יש לה איכות, איכות אגב, בעיניי, אולי במקרה הטוב מקום עשירי. כן. ולש, זה ולשם היא צריכה לשאוף, אני אומר, במקרה הטוב, הטוב מקום עשירי. לשם היא צריכה לשאוף ולהמשיך להיבונות עוד בליגה בעונה הבאה. כן, לגמרי. אגב, המחשב של אופטה לא, לא הולך כל כך טוב עם קומו, כן? מה הוא אומר? מקום אחרון. מקום אחרון. באמת? מקום או אחרון? כן, מי הקבוצה שלך? אני רציתי לדבר על הקבוצה שלי עם זה אודינזה. אני אהבתי, אלכסיס סנצ'ז. איזה רגש. טאמבק בגיל 35, סיים את החוזה שלו באינטר, היה שם שלוש שנים. בשלוש שנים שמה הוא עשה 112 רפואות, 21 שערים, 20 בישולים לאלכסיס סנצ'ז. באמת הייתה הקבוצה האירופית הראשונה שלו, תכלס. ועוד שחקן מעניין שיש לו אודינזה, זה יורגן אקלנקאמפ, שידרתי אותו באנטוורפן בליגת אלופות בעונה שעברה, קשר תוקף בין 24, נחמד מאוד מאוד מאוד, אז זאת אודינזה המאוד מאוד נחמדה גם, והאיצטדיון שאנחנו נלמד להכיר אותו קצת יותר, כי לדעתי נבחרת ישראל אמורה לשחק נגד איטליה באיצטדיון הזה. <coughs> יפה יפה, אז אנחנו מיד נעבור לשאלות שלכם המאזינים שלנו, אבל לפני כן הכנתי דירוג מדהים. כחולה חולצות כדורגל. אני כבר יכול להגיד שהדרוג מדהים שלך הוא מדהים. איזה כיף. איזה יופי, יופי של משחק מילים לפחות. Uh, כי אני יודע שאין לך מושג מה דירגתי. לא. אז הכנתי... Uh, גם שוב, נאמר uh, למאזינים, קשה מאוד לדרג מדהים שאי אפשר לראות, אז בדיוק. גשו לטוויטר, נעשה לאקס. מזה משהו, נעשה מזה משהו לרשתות, כן. לטיק טוק גם אולי, אבל בוא נגיד, אני אגיד את זה בזריזות, אולי חלקכם יודעים על איזה מדהים אני מדבר, חלקכם לא, אבל אני ממליץ לכם גם ללכת לבדוק. אז אני אעשה את, את חמש החולצות הכי טובות, זריז, ואז גם נלך על שלוש המאכזבות של הקיץ. אז המקום החמישי, מהטובות, ורונה בית, okay. חולצה מאוד יפה, כחולה, פסים צהובים דקים, אני באופן אישי מאוד אוהב פסים דקים על חולצה, זה בעיניי חידוש מרענן, צווארון יפה, אחלה ורונה, רמז, זה לא האזכור האחרון שלה בדירוג הזה, מקום רביעי, אינטר חוץ. חולצה יפה מאוד, mm -hmm. בעיניי לפחות, דווקא לא, עם לבן והכחול הלא הקלאסי של אינטר, אלא כחול צד דהוי כזה, נותן לזה זווית מאוד יפה. מקום שלישי, ורונה, עוד פעם, החולצה השלישית שלה. הלבנה? שחור, שחור, שחור עם זהב של ורונה, חולצה מאוד מאוד יפה, לדעתי. והמקום השני, רומא, כמובן, <laughs> רומא, בית, חולצה יפייפייה. לא חושב שהיא יותר יפה מהחולצה של העונה שעברה. העונה שעברה, מה שאני לובש ברגע זה, חולצה אגדית, אבל בהחלט מאוד מאוד יפה. יש להגיד, חולצת חוץ מאוד מאכזבת של רומא. בניגוד לעונה שעברה, שהיא הפציצה בכל הסטים שלה. אגב, אני תכננתי להגיע לפרק הזה עם החולצה החדשה של רומא, שכבר הזמנתי אותה, אבל היא לא הגיעה בזמן, אז אני עם החולצה של העונה שעברה. אבל זה יקרה בהמשך העונה. הוא במקום הראשון. Uh, ולא רק על החולצה הספציפית ספציפ, הזו, אלא על כל הסט שלה, יובנטוס. החולצה השלישית שלה היא מדהימה נכון. ויופייה. כי שינו גם את הלוגו. שינו את הלוגו גם של אדידס וגם של הקבוצה. Uh, מין נייווי בלוק כזה, בד מחוספס, uh, לוק נראה מאוד מאוד רטרו, עם, uh, עם uh, צווארון מיוחד. זו חולצה שאתה כאילו יכול ללכת איתה למשרד גם, כאילו בקטע לפגישות, כאילו זה נראה כמו חולצת עבודה, אבל מה זה יפה, מה זה יפה, חבל על הזמן, ויובה מפציצה גם במדעי הבית שלה וגם במדעי החוץ שלה. השנה, שלוש משלוש, ציון מאה ממקדאוול, זה יובה. בעצם, היא רומא של העונה שעברה, רומא של העונה שעברה הפציצה בכל המדים שלה, השנה זה קוראים יובה. במאכזבות, אין פה בדיוק דירוג לפי סדר, אבל יש שלוש שאכזבו אותי. קומו, וואלה קומה עונה חגיגית, הייתי בטוח יביאו מדים, בוננזה, תקשיב הם עשו משהו, <laughs> לקחו כאילו חולצה בסיסית שזה אחלה, אדידס, עיצוב בסיסי של אדידס זה תמיד יפה. והם פשוט חירבו אותו, <laughs> אני אראה לך את התמונה, תסתכל פה, <laughs> כאילו אם כמו קליטה סלולרית כזאת, <laughs> <laughs> כן. חמישה פסים בסדר. בסדר עולה, זה נראה כמו פסים של קליטה סלולרית בפלאפון. כן. עשו את זה גם בבית, גם בחוץ, משהו בעיניי מחריד, סתם מחרב את החולצה. קל ירח עוץ, תסתכלו, מאוד מצחיק, יש שם אה, אה, ספונסר שאין צבע שאין עליו. כל הצבעים על הספונסר נראה בעיניי על הפנים, ודיברת עליה, הוא אודינזה! אודינזה זברה, פשוט הרסו את הפסים, לקחו מין ספונסר עצום באמצע החולצה, קטעו את הפסים. Uh, כתוב שם אני מפרילי מ... ונציה ג'וליה שזה בעצם uh, אזור שבו אודינה נמצאת אבל זה תופס חצי חולצה הורס את החולצה. זהו עד כאן עד כאן דירוג המדהים שלי לעונה הקרובה היה מדהים בואו נעבור uh, לשאלות שלכם uh -huh. בגלל נראה שאלתם אז ביקשתם מכם uh, ברשת אקס טוויטר. לתפלות אותנו שאלות לקראת העונה הבאה אנחנו נרוץ זה, כי אנחנו כבר מה זה כבר שעה ועשרים פרק אנחנו יותר <laughs> <laughs> מדי כן כן לא כן. שעה ועשרים אבל בדרך כן כן. כן. Ee, טוב, אז בוא נעבור וננסה לענות על רוב השאלות שלכם. אז נתחיל עם עמית ששואל שש שאלות. שש שאל. אחלה עמית, או אוהבים אותך, לא נספיק לענות על כל השש. וניקח מפה, ניקח מפה איזה אחת, שתיים, אולי אפילו שלוש, כי יש פה שאלות טובות. אז uh, הוא מבקש פאוור רנקינג. לעונה קרובה? כן, אז בוא נעשה... לא, uh, נחושים, אנחנו לא צריכים לעשות, לא? כן, בוא נעשה, אבל איך נעשה את זה? רביעייה ראשונה? רביעייה ראשונה. כן. Okay. טוב, קשה, יתחיל, קדימה, תתחיל, צא לדרך. אחד, אינטר, שתיים, יובנטוס, שלוש, מילאן, ארבע, נפולי. זה מעצבן אותי, כי זה מאוד דומה למה שאני רציתי לעשות. אין מה לעשות. אבל אני לא אעשה כמוך בגלל שמטעמי אינטרטיינמנט, אני אעשה את זה, אני אעשה דירוג אחר. אני לא יכול לא לשים את אינטר אלופה. כי הסגל שלה הוא כמעט אותו סגל, עם הרגע אותו מאמן. ב-14 באוגוסט. אני <אסת> לא יכול לא לשים את אינטר אלופה, אז מצטער זה מצטער, זה, זה... אבל אני אנסה לעשות שינויים אה, מכאן. אני אגיד שמילאן תהיה שנייה, <אסת> כי אני לא משוכנע שיהיו ותצליח, אה, גם מבחינת עומק, לעמוד בעונה הזו, אה, וגם מבחינת הסגל שלה, יש הרבה שינויים, צריך, צריך להתחבר. אז אני חושב שמילאן תהיה שנייה, יובה. תהיה שלישית, ונאפולי תהיה רביעית. זה השינוי. עסק. זה, זה, זה השינוי. תקדם. אוקיי, הלאה, קדימה. אה... הוא שואל על קומו. האם היא תצליח לסיים בעשירייה הראשונה? כן. לא. אני גם חושב שלא. הלאה? בוא נתקדם. יאללה, קדימה. נמרוד. אה... אה, לא, נמרוד <laughs> רוצה שכיהיה זה בסדר. אה... מתקשר. כן, אני מנסה למצוא את השאלות, השאלות ה... שלא ענינו עליהן, כי אתה מתכנן, ואז בסוף אנחנו עונים תוך כדי הפרק על הדברים. אוקיי. Um, okay. All due respect, כך הוא קורא לעצמו בטוויטר, שואל, אני אשמח שתדברו על מדיניות הרכש הדלה של מילאן ומה היעדים שיכולה ללכת עליהם. אני לא יודע להגיד אם זה מדיניות הרכש הדלה. בעונה שעברה היה... עמית לא... כהן קרא לזה מדיניות ה-20 מיליון לרכש. זה נכון, מילה לא משתגעת תקציבית. לגמרי, זה נכון. אין, לא יביאו 80 מיליון יורו שחקן. לא יביאו, אין. גם לא יהיה... היה 40 מיליון יורו שחקן, בשנים האחרונות זה, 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 זה כן קרה, אבל בעונה שעברה היו הרבה שחקנים שהגיעו, אם זה ראובן לופטוס צ'יק, אם זה פוליסיק, אם זה צ'וקוויז ועוד שמות שהיו. שהגיעו לקבוצה. אז אני חושב שמילן דווקא כן עשתה את הרכש במקום. אני אוהב, אמרתי, אני אוהב את פבלוביץ', אמרסון רויאל זאת תוספת נחמדה מאוד. אבל אין אי, מה לעשות, כלכלית זה פשוט ככה. אין כסף שאתה יכול לבזבז. זה נכון שיש אולי גוף מאוד גדול מאחורי מילן, רדבירד. אבל האמריקאים הם כאלה, הם לא בזבזנים יותר מדי. אז זה 30-35 טופ, זה לא זה לא יותר מדי הדבר הזה. אז נגיד אם זה מדיניות רכש דלה, אני... מה, האם האם ציפינו שמילן באמת תביא איזשהו סופר מגה סטאר בקיץ הזה? אפשר לצפות את זה ממועדון כמו מילן, מה זה סופר מגה? אתה יודע, אני, אני לא מצפה לא ש, ש... בוא נגיד טון קופמיינרס עכשיו. אוקיי. מילן צריכה אותו? לא. בדיוק, לא. מה חסר? הייתה צריכה חלוץ, הביאה. היה צריכה הביא. חלוץ. אולי ברמת חלוץ הייתי יכול לחפש משהו שהוא באמת בפרופיל יותר גבוה מאלברו מורטה. אבל אני גם יודע למה הביאו את אלברו מורטה. כי הוא לא, היה, לא יפריע לאחרים להתפתח ולגדול נכון. לידו. חלוץ גדול היית מביא עכשיו, לא יודע, היית מביא את אוסימן כזה. זה לא ריאלי. לא ריאלי כלכלית. וגם הפוקוס של היית מביא לוקאקו, נגיד. לא יודע גם אם אתה צריך. לא יודע, לוקאקו. לשיטה פחות מתאים לי לוקאקו. אוקיי. Okay. Uh, טוב, מבקשים כאן כמה שואלים, גם אני רואה את אמיר שביקש, וגם uh, איליה רבינוביץ', ששינה את שמו להשטג פופנה נאו. אגב, לא דיברנו על זה שהוא אמור להגיע. פופנה כבר עשה שינויים ברמה האישית, כאילו לעבור למילאנו נכון, כבר. נכון, לא דיברנו על אבל זה. אבל העסקה מול מונקו מתעכבת, אתמול גם אחרי המשחק. פאולו פונסקה סיפר שכולם יודעים, זה השחקן שאנחנו רוצים, והוא זה שישלים לנו גם את הסגל. אז גם איליה מילן רבינוביץ' וגם אמיר שואלים, מי לדעתנו תהיה הפתעת העונה? אפשר לקרוא לנאפולי הפתעה? לא. לא? אי אפשר? לא. אתה אומר כי הייתה הפתעה לרעה בעונה. כן, ברור, הפתעה בדיוק. ההפתעה? הטלנטה גם זה כבר לא הפתעה באמת. לא, לא, צריך לבחור מישהי מ... אתה יודע, מ... הפתעה. מלמטה. כמו בולוניה, נגיד, בעונה שעברה. כן, הבנתי. מה שבסגנון הזה. אז בוא ניקח את אודינזה. זה, זה אני גם חשבתי אודינזה. לא, סתם בגלל הרומנטיות של אלכסיס סנצ'ס, לא באמת, לא יותר מזה. מה עם גנוע? מה אנחנו אומרים על גנוע? אם היא, היא הולכת לאבד את גודמונסון uh, ועוד כמה... היא די לא רטגי. לא, בדיוק, אז אני לא בטוח כן. שהיא דווקא אמורה אמור להיות. כן, במבט מהיר על הטבלה, זה נראה כמו אודינזה. זה ככה זה נראה. מרגיש לנו ראשוני לגמרי, אנחנו לא באמת לא יכולים לדעת. נכון. אני מאוד מקווה, אבל שאתה יודע, פארמה יכולה להיות מגניבה כזאת, למרות שאין אז... לה באמת איזשהו סגל עוד, עוד שאלה שאני שאלה פה, האם היא תישאר ליגה? תישאר בליגה. <אף> שאלה טובה. אני לא בטוח בכלל. שאלה טובה, לא יודע לה גם להגיד לך את זה יותר מדי. אתה יודע, זה נורא קשה לנתח עולה חדשה, כי אתה כאילו מצד אחד אומר, אוקיי, יש לך סגל שהוא בטוח בבסיסו לא מספיק טוב. אבל אתה יודע מה כן אנחנו נעשה עם פארמה? מה? אנחנו מכאן הולכים לעשות מעקב שבועי אחרי פארמה. אוקיי. Okay. למה? כי אצל פארמה הולך, הולך לשחק השנה השחקן הכי אוהד ציון שיש. הכי בן אדם שהוא מקושר אלינו בשמו ובהגדרתו. מי? השוער. ציון סוזוקי. אה, ah, ציון סוזוקי. הוא הולך לשחק בפארמה השנה הזו. יש לציין... אה... יפני אבל נולד בארצות הברית, כן. אני שואל. וציון כן. סוזוקי הגיע מסן טרוידן. אני לא יודע אם הוא הולך להיות השוער הראשון של פארמה, אבל אנחנו נעקוב אחרי מה שהוא עשה, ונהיה מאוד גאים שהשם ציון משחק בליגה האיטלקית. יותר מזה להגיד לך על על פארמה, פביו פקיה, תתכונן, לא נראה שזו הולכת להיות עונה כל כך קלה עבורו. נכון. טוב, אני רואה שדי ענינו על הכל, אני עובר על הכל, די ענינו. לא אז עשינו עבודת טובה. כן, יפה, אחלה, כל הכבוד לנו. לא. ארעד איפה מילה טובה. איפה מילה טובה? לא, הוא כבר התקשר לנדב למה הוא שם. בטח כבר, זהו, הוא שם לנו את הסגיר כבר. הוא רוצה שנלך. זורק אותנו מהאולפן. היה כיף כרגע ראשון. בואנה, בואנה, ברוך שובך. הופה, הרבצתי למיקרופון. ברוך שובך, אקרמן. ברוך שובך, נמצא. הרדיו, תודה רבה. תודה רבה לכם, המאזינים. כן, איזה כיף, עונה חדשה, רדיו אזורי.